אהלן, שלום, אני אורן, המומחים להתנהגות. היום אנחנו נמצאים בחנות חיות. הרבה מכם מגיעים לחנות חיות, או שהרבה פעמים שולחים לכם את האוכל לבית, ואז אתם מקבלים כל מיני צ'ופרים, כל מיני דברים על מנת לתת לכלב. אנחנו נדבר איזה צ'ופרים מתאימים, איזה צ'ופרים לא מתאימים. מה שאנחנו רואים בסטנד הזה, אנחנו רואים עצם בקר, עוד סוג של עצם בקר, את הביסקוויטים האלה, הצבעוניים, כולכם מכירים, ועוד כל מיני סוגים של עוף, כבש, איך עובדים עם הצ'ופרים האלה, האם הכלב יכול באמת ללמוד עם הצ'ופרים האלה, אנחנו נבחן את זה במהלך הבא. טוב, אנחנו מדברים על צ'ופרים ואיזה צ'ופר מתאים לעבוד עם איזה כלב. הרבה מכם מקבלים בחנות חיות כל מיני שקיות שיש בתוכם כל מיני ביסקוויטים כאלה צבעוניים וכל מיני צ'ופרים. אם אני לוקח עכשיו את הצ'ופר הזה, טוני, הנה טוני סופרנו, בוא אליי. אפ, שתיים, גוד בוי. כמה ריר, תראה איך אתה נראה. כשאני רוצה ללמד את הכלב דבר פשוט, זה לוקח זמן עד שזה נשבר. יש כל מיני צ'ופרים מהסוג הזה, כבש, בקר, עוד צבעונים, עוד חומרי מאכל. גדולים, קטנים, עצמות. בהרבה בתים שאני מבקר, אני מוצא את העצמות האלה שלמעשה בנויות מאור דחוס, ואחרי זה אנשים מתפלאים למה הכלב משלשל אחרי יום או יומיים שהוא אכל את העצם. הצ'ופר המתאים ביותר לעבוד איתו, מבחינת עצמות, הכי מתאים זה עצם בקר, פשוט עצם מהקצב, שאני לוקח משהו כמו 10 סנטימטר או 15, תלוי בגודל הכלב, דוחס לבפנים נקניקייה, מקפיא את זה ונותן את זה לכלב. זה הצ'ופר הטוב ביותר, אפשר לחכות עם זה המון זמן שיוצאים מהבית, שנעדרים מהבית להרבה שעות, העיסוק הזה הוא טוב וזה גם מנקה את השיניים. קטם, את מפריעה. הצ'ופר הטוב ביותר לעבוד עם כלב, לקחת סכין, לקחת נקניקייה פשוטה, לא צריך לבשל את הנקניקייה, אני פשוט חותך את זה לקוביות קטנות מאוד בצורה כזו. ואז הרבה יותר קל לי לעבוד עם הכלב. בוא נעשה ניסיון. טוני, שב. כלב טוב. הנה טוני סופרנו. למעשה הרבה יותר קל לי לתגמל אותו על פעולה שהוא עשה, הוא מיד מסיים עם הנקניק. טוני, כלב טוב, כך. טובה, בוא נעשה איזה ניסיון קטן. קדימה, בוא. כלב טוב, טוני, אפ למעלה. אפ למעלה. כלב טוב, שלום קטן. כלב טוב. זה למעשה העניין בצ'ופרים. אנחנו צריכים את הדברים הפשוטים. כלב טוב, אוקיי! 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 עצר.